דוקי! על הכתובה, על המסך, צילי! עוד זמן. על הגיטרה! מה קרה? ברוך חי, ספיסה! הילד של כולנו! הילד של כולנו. דוקי! על התופים, על העומדים, בחדר! אלוהים, על הבאס, דני שנגרמן! באמת, כולם מספר. יש לנו פה אבא שהוא המנהל של הבמה, זה הוא טירה! יכולים לראות פה יש לנו מנהל, אנחנו מאוד אוהבים אותך, עידו שישי! שימו לב לכאן, הוא לכאן. אמרת לאט או ליאת? לכאן. אוקיי. זה הבן אדם הכי שאני כוכב שאתה אומר לי. לאט. הוא הבן אדם הכי חשוב כאן, כי הוא המנהל המוזיקלי. אלון פשמוטי! אלון פשמוטי! איזה צחק. לחיים. לחיים. זה ג'ינטוני? כן. לחיים! אמת, בטוח ששמתם לב לזה. ליפה, לבואה, המורשת המדינה שלנו, ליאת רוזנברג! איזה אלוהיתי. האהובה שלי, האהובה שלי, האחת היחידה. עידית הלוי! אני גם צפונית במקום. אנחנו קוראים פליים, מי שעוד לא הבין. אפשר לראות אותנו ברשתות, בפייסבוק, באינסטגרם, אפשר לתייג אותנו, זה מאוד חשוב, אפשר לשלוח לנו אפילו סרטונים שאני לא אשכח להגיד כן כאן, הנה הכל כתוב, תרשמו לכם, כתוב, זה מאוד מאוד חשוב, אוקיי? תגידו רגע, מי כבר היה בהופעה שלנו פעם? יש פה אנשים שבאים את כל נכון, נכון. זה מרגש אותנו בטירוף. נכון. אז רגע, מי היה פה בהופעה שלנו? אנחנו. טוב, מי שיבוא הביתה והולך לספר לחברים שהוא שרים? אנחנו. אנחנו כבר מספרים, זה לא פייר. יש לנו עוד מופע, או בעצם מופע שמשלב פה לעיתים לא רק של שנות ה-80 אלא משנות ה-70 בסרט ועד היום. עושים מופע עשורים, אנחנו נחזור לפה איתו לדעתי אחרי החגים. אנחנו רוצים לעשות לכם שיר שאנחנו